אני רוצה שמעכשיו הלאה תתחילו להתמודד עם כל ביקורת שתקבלו כמשוב. שימו את האגו שלכם בצד, לא מעניין כמה אתם טובים, כמה אתם תותחים, קיבלתם ביקורת, דברים טובים או לא טובים, תיקחו את זה כמשוב. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלי. הפעם חברים אנחנו הולכים לדבר על ההרגלים שכל בעל עסק חייב להחזיק בהם כדי להצליח לגדול ולצמוח בצורה קבועה ומתמדת. אז אנחנו נשאר נצלול להרגל הראשון. אז ההרגל הראשון הוא להתמקד במה שאתה טוב ואת כל השאר לתת לאחרים. תתמקדו במה שאתם טובים ואת כל השאר תיתנו לאנשים אחרים. אני רוצה שתתחילו לעבוד חכם ולא לעשות הכל לבד. ולמה אני מתכוון? אתן לכם דוגמה קטנה על התנהלות לא נכונה שהייתה לי בעבר. כשהתחלתי דרכי בתור סוכן נדל"ן, הייתי עושה כמעט הכל לבד, הכל לבד. גם הייתי נהנה מזה, כן? שזה הבעיה העיקרית. אבל העולם של הסרטונים, הייתי עושה אותו לבד, הייתי הולך ומצטלם ועורך אותו לבד. עכשיו, בגלל שלא לי זמן לערוך ביום יום, הייתי יושב ועושה את זה בסופאשים. כאילו יום שבת אני יושב ועורך ומעלה ועניינים וכותב. ובאותה תקופה כבר היו לי אנשי צוות, הייתה לי מזכירה. אבל פשוט אמרתי לעצמי, אני עושה את זה הרבה יותר טוב ממנה. היא לא תדע לעשות את זה כמוני, וזהו, אני אמשיך לעשות את זה לבד. עד שהגעתי למצב שפשוט לא אכלתי לעשות את זה יותר, אז אמרתי לה, תקשיבי, בואי, אני למד איך עושים את זה, תעשי את זה ככה וככה וככה, והבאתי לה לתרגל. עשתה סרטון אחד, חצי כוח, עוד אחד, חצי כוח, עוד אחד, היה שיפור. בסרטון החמישי והשישי והשביעי כבר התחילה לעשות את זה בול כמוני, ואז אמרתי, בונה, זה מטורף, אוקיי? אני יכול לבוא ולהביא דברים לאנשים שאני חושב שהם לא הצליחו, והם הצליחו. אז קודם כל, תתמקדו במה שאתם טובים, ומה שאתם יודעים לייצר ממנו כסף. ואת שאר הדברים פשוט תיתנו לצוות שלכם לבצע, אוקיי? תאצילו מה שנקרא סמכויות, תחזקו את החוזקות שלכם, את הדברים שמבזבזים לכם זמן ולא מחייבים שאתם תעשו את זה, תעבירו את זה למישהו ותיתנו קרדיט, אוקיי? החבר'ה שלכם, הצוות שלכם, תאמינו לי, ידעו לעשות את זה טוב כמוכם, אם לא אפילו יותר טוב, פשוט הם צריכים תרגול וזמן, אוקיי? היום אני יכול להגיד לכם שאם פעם היה לי חשוב גם להבין איך כל דבר עובד, היום אני כבר פועל במנטליות אחרת, בגלל הקצב המהיר, אין לי זמן לפעמים להבין איך חשמל עובד, אוקיי? אם אני רוצה להדליק עכשיו את האור, אני לוחץ על הכפתור, אני לא צריך להבין איך חשמל עובד. כדי להדליק את המזגן, אני לוחץ על הכפתור, אני לא צריך להבין איך המערכת הזאת עובדת, אוקיי? אותו דבר בעסק. עד לפני שנה בערך היה לי חשוב להבין איך כל דבר עובד, ואם הייתי מכניס מערכת חדשה או משהו חדש, קודם כל הייתי לומד את זה בעצמי, ואז מעביר את זה לחבר'ה. היום, חבר'ה, אני סומך על הצוות שלי כל כך, שהם עושים דברים שאני אפילו לא יודע, אוקיי? אני רק אומר מה אני צריך, מה חשוב לי, מה הנקודות, מה הקווים המנחים, ומוציא את זה לביצוע, אוקיי? יש דברים שהם עושים שאין לי מושג איך עושים את זה אפילו, איך מתחילים, איך נכנסים, אין לי מושג, אבל זה לא חשוב, כי זה לא התפקיד שלי, אוקיי? אז רוצה שתתחילו להתמקד במה שאתם טובים, ואת כל השאר תעבירו הלאה, אוקיי? בין אם זה וידאו פגישות, תאום פגישות, העלאה של תוכן, כתיבה של המודעות, מריחה, עיצוב, וכל מה שקשור בלוגיסטיקה ובק אופיס, אוקיי, אני לא רוצה שתשבו עכשיו שעות על מה שנקרא לעצב איזשהו כרטיס ביקור, תנו את זה למישהו אחר, שיעשו את זה עבורכם, תעשו את העבודה שלכם ואת התפקיד שלכם. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה בעצם לקנות זמן. אני רוצה שתתחילו לקנות את הזמן שלכם, אוקיי? זמן זה המשאב הכי יקר והכי חשוב שיש לנו היום, והוא לא חוזר לעולם, אוקיי? דקה שעוברת לא חוזרת. אז הרגשתי לכם כמה דברים שאתם יכולים לעשות כדי לבוא ולקנות את הזמן שלכם, אוקיי? במקום לבזבז אותו על אותה פעולה שהיא לא פרודוקטיבית. הדוגמה הראשונה היא מיל פרפ. מה זה מיל פרפ? אתם רוצים לעבוד עם איזושהי חברה שתבוא ותביא לכם את האוכל במקום לשבת ולבשל שעות, אוקיי? כל מי שמבזבז, כמו שאני הייתי מבזבז פעם בסופש, בין שעתיים לשלוש על לבוא ולהכין את האוכל, אוקיי? ואז לחלק את זה לקופסאות, ואחרי שחילקתי את זה לקופסאות אני צריך לבוא ולשטוף את המסגרת, ולשטוף את זה, ולשטוף את זה, ולשטוף את זה, ואחרי זה מה שקורה זה שגם אין לי אנרגיה, אוקיי? אז המחיר ששילמתי זה לא רק השלוש שעות שלי במטבח, זה גם הקניית מצרכים לפני זה, אוקיי? זה לקבל את המצרכים, לחלק אותם במקרר, להוציא אותם, להכין את כל ההפקה הזאת של האוכל, אחרי זה לשטוף את הכל, ואז גם אין לי כוח לעשות שום דבר. ואחרי השלוש שעות האלה הייתי שחוט. לא הייתי רוצה לבוא עכשיו ולייצר משהו. לכתוב תוכן, לעבוד, ללכת לפגישה. לא היה לי כוח לזה, אוקיי? אז once אני יודע לקנות את הזמן הזה, לא רק שזה חוסך לי זמן,
אוקיי? זה גם נותן לי אנרגיה לעשות דברים אחרים. אז בזמן הזה אני יכול לייצר עוד עסקה. בשלוש שעות האלה, אם אני סוכן נדלן, אני יכול לגייס עוד נכס ביום שישי, אוקיי? אז תקנו את הזמן שלכם עם מיל פרפ, אוקיי? דבר הבא זה בעצם נהג או מונית. לצורך העניין, אם אני היום סוכן או בעל עסק ברמה מתקדמת שאני יכול לאפשר לעצמי משכורת, או אם זאת נסיעה ארוכה, לקחת מונית ולא לנסוע לבד, אני יכול לנצל את הזמן הזה לעבודה. אתן לכם דוגמה. אוקיי? אחרי 4.5-5 שנים בתחום, הבאתי עוזר אישי, שאחד התפקידים של העוזר האישי שלי זה אם יש נסיעה ארוכה, אז הוא נוהג ברכב. למה הוא נוהג ברכב? כי בזמן הזה אני רוצה לעבוד. כי אם אני נוסע עכשיו שעה באוטו, אני לא יכול לעבוד. אני יכול לדבר בטלפון, אבל אני לא יכול לפרסם, אני לא יכול להגיב, אני לא יכול לשלוח וואטסאפים, אני לא יכול לענות להודעות, נכון? אני לא יכול לעבור רגע ללוס שלי, ואני מגיע אחרי השעה, מה קורה? אני מגיע לפגישה, בשעה הזאת הצטבר לי עומס של עבודה, אני פותח את הוואטסאפ, אני נמצא בלחץ, לא מספיק להגיב לכולם, נכון? נכנס לפגישה יותר לחוץ, גם יותר עייף מהנהיגה, ואז אני גם אמור לטפל בזה אחרי זה, אבל מה קורה? כשאני מסיים את הפגישה, יש לי עוד הודעות שהצטברו. אז תחשבו שבהלוך חזור הזה של השעה הלוך, שעה חזור, אני מאבד שעתיים ומוסיף לעצמי המון לחץ וסטרס, ולא עומד במספרים שאני רוצה לעמוד בהם. אז או נהג מונית או עוזר, יכולים לפתור לכם את זה. זה זמן יקר שאתם יכולים לנצל אותו לעשייה ופרודוקטיבית. תחשבו אפילו שגייסתם נכס תוך כדי אונליין, תוך כדי נסיעה, שעתיים, חבר'ה. בשעתיים אני יכול להוציא שיחות טלפון, אני יכול לעשות פולו-אפים, אני יכול להעביר הצעות מחיר, אני יכול לגייס לקוחות חדשים, אני יכול לקדם תכנים מסוימים, אוקיי? אז זה זמן שהוא זמן יקר. תנסו לנצל את זה. למי שזה כבד, שימו לכם את זה כיעד, אוקיי? בסוף, זה דבר שהוא משתלם, לא סתם כל אנשי העסקים הגדולים, או שהם נוסעים במוניות, או שיש להם עוזר אישי שנוהג עבורם, זה קריטי וחשוב. הדבר הבא זה לטוס ביזנס. ולמה אני מתכוון? לטוס ביזנס. לטוס ביזנס, יש לזה הרבה יתרונות שלא כולם מבינים אותם. הרבה אנשים חושבים שלטוס ביזנס זה רק להתפנק, ולנסוע במושב הנוח הזה מקדימה, ולאכול את האוכל הטעים, אבל יש לזה הרבה מעבר. אוקיי? ולמה אני מתכוון? והבנתי את זה רק כשהתחלתי לטוס ביזנס, אוקיי? כשאני טס ביזנס, אז אני גם, קודם כל אני אקח את זה אפילו לפני, אני עובר בתור שהוא בלי תור, תור שהוא בלי תור, אוקיי? אני עובר במסלול שהוא בלי תור, אוקיי? זאת אומרת, אם כולם מחכים בתור, אז אני מגיע ועובר מהר יותר, אז הכל עובר לי בקלות, אין לי את העומס הזה של השדה תעופה, אז אני חוסך זמן, וזמן שווה כסף, אם אנחנו נשתמש בו נכון. אחרי זה אני נכנס לטרקלין, בטרקלין, אני לא צריך לחכות בתור, להזמין אוכל, לאכול משהו וכן הלאה, ולרוץ בין סלט טונה שאני רוצה לאכול, ופה להזין קפה, ופה להביא את זה. יש לי הכל מהכל ומה שבא לי, יש לי סביבה שקטה בלי רעש, יש לי מקום נוח לשבת בו ולעבוד אם אני רוצה לעבוד, עד לטיסה, אוקיי? זאת אומרת, כשאני היום טס, אז אני מגיע לשדה, תוך כדי במונית אני עובד, אוקיי? עובר את הבידוק צ'יק צ'אק, כי אני טס בביזנס ויש לי את המעבר המהיר הזה, אני מגיע לטרקלין, אני יכול לעבוד, אני אוכל, אני עובד, אני בכיף, אוקיי? לא לחוץ, לא בסטרס, אין את העמולה הזאת, ואז שאני טס, אוקיי? אז גם בטיסה אני אוכל, אוכל טעים, אני שותה מה שאני רוצה, אוקיי? יש לי את הקפה, יש לי את המים, יש לי את הסודה שלי, ואני יכול לעבוד. יש לי מקום לעבוד, יש לי מרווח לעבוד, אוקיי? אני יכול לעבוד עם הלפטופ, אני יכול לכתוב, אני יכול לקרוא, אני יכול ללמוד, אני יכול לישון טוב אם בא לי, ואני יוצא מהטיסה אחרי זה רענן, אוקיי? אני יוצא פרש, אין לי את הג'טלק הזה, את העייפות הזאת של הבונה, טסתי בכיסא, הלואו קוסט של הלואו קוסט, עם אגף ככה, וישבו לידי שני אנשים והשתעלו עליי, ולא יכלתי לעבוד, פשוט ישבתי ככה 3 שעות, אוקיי? אז אני יכול לנצל את הזמן הזה להיות פרודוקטיבי יותר. עכשיו, לא לכולם יש את האפשרות נכון לעכשיו, אבל תהיה לכם, וכשתהיה לכם, תשתמשו בזה, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שזה שדרג אותי משמעותית. את ההרצאה שלי, חלק גדול מההרצאה כתבתי בביזנס. חלק מההדרכות שאני עושה אני כותב בביזנס. חלק במצגות שאני בונה, הרבה זמן יצירתי, אני שם שם, בתוך הדבר הזה, כי יש לי שקט, אין לי וואטסאפ, אין לי כלום, אין לי התראות, אוקיי? וגם אם יש טיסה עם אינטרנט, אני לא רוצה להתחבר, רוצה רגע להתנתק, ואני גם יכול ללמוד, לקרוא. ומה שנקרא, ליהנות מזמן שקט עם עצמי. אז זה לגבי הביזנס והנושא של הטרקלין. והדבר האחרון זה באמת לקחת עוזר אישי. אז דיברנו לפני זה על הנושא של העוזר האישי בפן, בקטע של לנהוג וכן הלאה. אבל חשוב גם לקחת עוזר אישי שיהיה יד ימינכם בכל מה שקשור לחיים שלכם, אוקיי? בסוף, בתור בעלי עסקים, קוראים לכם מלא דברים בו זמנית כל הזמן, אוקיי? אתם פתאום בפגישה, פתאום מישהו התקשר אליכם ואמור לאסוף משהו מהדירה שלכם, אבל אתם כבר בתל אביב,
ואם תיסעו עכשיו מתל אביב לכאן, זה בזבז לכם זמן יקר, אתם רוצים שיהיה לכם עוזר, שלעוזר הזה יהיה מפתח של הרכב שלכם, שיהיה לו מפתח לדירה שלכם, שאם צריך להביא משהו, לאסוף משהו, להכניס משהו, להזיז משהו, אוקיי, שתהיה לו את הגישה לזה, ושיוכל לעזור לכם בכל דבר, אוקיי, צריך רגע לקפוץ, להביא משהו למישהו, אתם יכולים להשתמש בו, צריך רגע לחזור למספר טלפון, לדבר עם מישהו, לשאול מישהו, לפרסם משהו, כל דבר שהוא קשור, לא רק לחיים העסקיים שלכם, אלא גם לחיים האישיים שלכם, חשוב שתהיה לכם עזרה, כי בסוף זמן שאתם משקיעים על זה, אוקיי? זה זמן שיכלתם להשקיע בתוך העסק שלכם, בפגישות, או בזמן פנוי שאתם רוצים להשקיע, למשפחה, לבן בת זוג שלכם, לילדים שלכם וכן הלאה, בסוף זה זמן שמתבזבז, אוקיי? וכנה לכל דבר אחר, כזה או אחר בחיים, אוקיי? עבדתי תקופה ארוכה עם עוזרת בית, שאתה מגיע אליי, ואתה מבשלת לי, ואתה עושה לי את הכביסה, ועושה לי את הכל. היום אני פחות עובד איתה, כי כבר אני עובד עם חברה שבעצם דואגת לי לארוחות, אז אני פחות צריך את זה, אוקיי? אבל ברגע שאני אכנס לחיי משפחה יותר עמוסים, זה חד משמעית משהו שיחזור, אוקיי? כי אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלי על לעשות כביסות. רוצה לבזבז את הזמן שלי על להיות עם המשפחה, עם הבת זוג שלי, ובעסק שלי. אז כל הדברים האלה שאתם יכולים להשתמש בהם ולקנות את הזמן שלכם, תשתמשו בזה, ואם יש לכם עוד דברים, לכו על זה. הדבר הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו, הוא להתמודד עם ביקורת כמשוב. אני רוצה שמעכשיו הלאה, תתחילו להתמודד עם כל ביקורת שתקבלו כמשוב, אוקיי? שימו את האגו שלכם בצד, לא מעניין כמה אתם טובים, כמה אתם תותחים, עד כמה אתם אלופים, קיבלתם ביקורת, מישהו ישב איתכם לפגישה אחד על אחד, ונתן לכם נקודות, אוקיי? דברים טובים או לא טובים, תיקחו את זה כמשוב. אני אתן לכם דוגמה, בעבר הייתי לוקח את זה מאוד קשה כשמישהו היה בא ואומר לי דברים שהם לא חיובים על העסק שלי, שזה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב, הייתי מתגונן אוטומטית, מתגונן, לא רוצה לשמוע אותו, אומר לו אח שלי הדלת פה בחוץ, סע להתראות. והיום הבנתי עד כמה זה היה טעות להתנהג ככה, ועד כמה רוב בעלי משרדי תיווך נכשלים ונופלים, כי הם מתנהגים ככה, אוקיי? כי הם עובדים עם אגו, הם לוקחים הכל אישית, לוקחים הכל לריאות, ולא לומדים מה המשוב הזה, אוקיי? ואז החלטתי עם עצמי ביום מן, באחד מהימים, שאין דבר כזה. אם מישהו בא ואומר לי משהו, לא משנה אם זה נכון או לא נכון, קודם כל אני מקשיב, קודם כל אני מעריך את השיחה הזאת, כי בסוף לא קל לבוא ולהגיד את הדברים האלה גם לצד השני, ואני לוקח את זה כמשוב, אני לומד מזה, אוקיי? מה אני יכול ללמוד מזה? איך אני יכול להשתפר? איך אני יכול למנוע את זה לאבא? והיו לי כמה וכמה שיחות לאחרונה, שבתי עם כל מיני סוכנים במשרד שלי, שכל אחד בא ואמר לי דבר כזה או אחר, שלא היה לי נעים לשמוע את זה באותו הרגע, לא היה לי כיף לשמוע את זה באותו הרגע, חלק מהדברים גם פגעו בי, אבל בסוף אמרתי, רגע, רון, האם אתה עכשיו בוחר להיפגע, ובוחר להגיד עכשיו, לא נעים לי, כיף לי, זה נכון או לא נכון, או שאתה רוצה להפיק מזה לקחים וללמוד מזה ולהשתפר. והחלטתי שאני לא נפגע יותר, ואני גם רוצה שגם אתם לא תיפגעו יותר. פשוט קחו כל ביקורת כמשוב, אל תתגוננו. אם פתאום קופץ לכם, אוקיי, המנגנון הזה של אני חייב להגן על עצמי, אני חייב לתקוף את הבנה, משנה להגיד לו כמה הוא טועה וכמה זה לא נכון. לא, בשביל מה? איפה זה מקדם אתכם, אוקיי? אז מישהו הביא לכם משוב, ואמר לכם שאתם גרועים, ואתם לא מקדישים מספיק זמן, וככה וככה, ויש לכם חרה של משרד, ואתם לא נותנים שום דבר, ואלה ואחד דברים. תנסו לזקק, אוקיי? תנסו רגע להבין למה הבן אדם מתכוון. תנסו להרחיב את זה, אוקיי? אז אם הבן אדם יתלונן על משהו, ממש, תרחיבו אותי, תנסו להבין אותו, למה הוא בדיוק מתכוון, ואז תרשמו לכם את הדברים האלה, תרשמו הכל מסודר, ואז תגידו, אוקיי, זה לא נכון, אוקיי, אבל זה, פה הוא צודק, וגם פה הוא צודק, וגם פה הוא צודק, אוקיי, ואת זה אני יכול לשפר, וזה אומנם טוב, אבל אפשר להפוך את זה ליותר טוב, אוקיי, ומכאן אתם יכולים לצמוח, כי בסוף, הביקורת הזאת, אני בוחר איך להגיב אליה, או להתייחס אליה כביקורת, או כמשוב, אוקיי? אני מעדיף להתייחס אליה כמשוב, ואני רוצה שגם אתם תתחילו להתנהג ככה לכל דבר בחיים שלכם. יתקשר לכם לקוח שמתלונן עליכם, אל תגידו לקוח איזה דפוק, אוקיי? מי אמר שהוא דפוק? אולי הוא צודק. תראו איך אתם לומדים מהסיטואציה ומונים מזה לקרוא שוב פעם, אוקיי? יש לכם משרד תיווך, יש לכם צוות, סוכן שלכם עזב, כי א' ב' ג' ד', תלמדו מזה. איך אני יכול להשתפר לאבא? מה אני יכול לעשות לאבא כדי להשאיר אותו? אוקיי? בין אם הוא צודק או בין אם הוא לא צודק, בסוף זה העסק שלכם, תיקחו את זה כמשוב, תתייחסו לזה ותפיקו מזה לקחים. הדבר הבא, אני רוצה שתתחילו לקבל החלטות מהר, אוקיי? לקבל החלטות מהר. בזמן האחרון אני רואה הרבה אנשים שפשוט נתקעים על משהו שהוא כזה קטן, הופכים אותו לכזה גדול ומבזבזים עליו ככה זמן, אוקיי? אז אם זה משהו כזה קטן,
אני רוצה שהזמן שתשקיעו בו הוא כזה קטן, הוא טיק טק, חבר'ה, קיבלנו החלטה, מה מזמינים, את זה ואת זה ואת זה ואת זה, לא לשבור את הראש עכשיו, אוקיי? אל תעצבו עכשיו כרטיס ביקור 17 שנה, אל תעבדו מיליון שנה לזה גלויה, אל תעבדו טריליון שנה לזה עריכה של סרטון, חבר'ה, לא הכל חייב להיות עכשיו מושלם, עדיף להוציא את זה לפועל. יש משפט שאני תמיד אומר, הסרטון הגרוע שאתם מעלים, הוא הרבה יותר טוב מהסרטון המושלם שהמתחרה שלכם לא מעלה אף פעם, אוקיי? וזה רלוונטי לכל אספקט בחיים. אם עכשיו אתם רבים על איזה פונט בכרטיס ביקור, ואתם מבזבזים על זה שעתיים, זו טעות, וזו תקלה מבצעית חמורה, כי השעתיים האלה עולות כסף לכם, לעוזרת שלכם, לעוזר שלכם, למעצב, לאלף ואחד אנשים, אוקיי? אז תהיו כלילים, בדברים הקטנים, פשוט קבלו החלטה. יש סוגיה, קרה משהו, קבלו החלטה, אוקיי? תתחילו להרגיל את עצמכם לקבל החלטות מהר, ואחרי זה מקסימום תשנו את זה. לא קרה כלום. והדבר האחרון, אנרגיה גבוהה, חיוך ושליטה. תהיו תמיד באנרגיה גבוהה, אוקיי? אנרגיה גבוהה מנצחת. ואתם, בתור המנהיגים של הארגון שלכם, של החברה שלכם, אוקיי? אתם הקפטן של הסירה. ואם אתם יוצאים עכשיו מהמשרד שלכם, כשנפלו מיליון עסקאות והכל קורס, ואתם יוצאים בדאון, עם הראש למטה, עם הכתפיים ככה שמוטות, ואתם הולכים עייפים, והראש שלכם אדום, ואתם לא רוצים לדבר עם אף אחד, מה אתם משדרים לכל הצוות שלכם? מה אתם פאקינג משדרים לכל הצוות שלכם? שמה, שאתם לא בשליטה, שהעסק שלכם לא מצליח, שאתם לא צריכים לתפל שום דבר, שלא טוב להיות כאן, מה אתם משדרים? אני רוצה שתתרגלו לשדר תמיד אנרגיה גבוהה, תמיד להסתובב עם גב זקוף, תמיד לחייך ותמיד לשדר שהכל בשליטה והכל בסדר. אוקיי? אתם הקפטן, אתם המנהיגים, אתם אחראים על הווייב ועל האנרגיה שתהיה בארגון. וכן, גם אם יש תקופה קשה, so fucking what, לכולם יש תקופות קשות, אוקיי? זה עולם העסקים, יש ups, יש downs. אבל זה היופי שאתם בתור המנהיגים יודעים להתמודד גם עם התקופות הקשות ויודעים להראות לכולם שגם בתקופה הקשה אתם עם הראש למעלה. למה? למה אתם עם הראש למעלה? כי אתם מאמינים בעצמכם, במוצר שלכם, בחברה שלכם, בארגון שלכם, בכל מי שימצא מסביבכם, במה שאתם עושים, ואתם יודעים שזו רק תקופה. אבל זה הכל. זה רק תקופה, אוקיי? וכל תקופה עוברת. אחרי כל חורף, מה מגיע? בדיוק, מגיע אביב, ואחרי אביב מגיע קיץ, ולא משנה כמה החורף קשה וכמה גשם חזק, בסוף זה מתישהו נגמר וזה עובר. אז זה מה שאתם רוצים לשדר, אוקיי? תמיד תהיו בשליטה, תמיד תהיו חיוביים, תמיד תהיו בחיוך, וגם אם קשה לכם, גם אם קשה לכם בפן האישי, בבית, במה שלא קשור בכלל לעסק, כשאתם באים למשרד, כשאתם באים לעסק שלכם, אני רוצה שתבואו ותעשו לעצמכם סוויץ', אוקיי? ותיכנסו עם 100% כוח, 100% אנרגיה ו-100% מוטיבציה. זה אולי לא קל, אבל אין לכם פה אופציה אחרת. אז חברים יקרים, אלה הם ההרגלים שכל בעל עסק חייב כדי להצליח, ולא רק להצליח, אלא גם להצליח לאורך זמן. מאחל לכם המון הצלחה, מאחל לכם שתיישמו את כל אחד מהדברים האלה, ממליץ לכם לראות את הפרק הזה אפילו שוב פעם, וכמו תמיד, לא לשכוח, אם אהבתם את הפרק הזה, ואם אתם מקבלים ערך מהפודקאסטים שלי, אני אשמח שתיתנו לנו דירוג של 5 כוכבים בפלטפורמה שבה אתם רואים את הפרק הזה. אוהב אותך המון, תדרגו, תשתפו, ואנחנו נתראה בפרק הבא.